הפינה היום יש לנו הצצה ראשונה, תראו מה קורה כשציון ושלום באים לעשות לבר גבות שהכי שפם. תראי, הכי קשה במדינה שלנו זה למצוא אהבה. מה זה? תראי, תראי, ברצ'וק, מה זה מיוחדת, מה זה מצליחה, מה זה חציקה, ותראי אותה עיר אבקה. ברצ'וק, מה יהיה? את כבר בת 27, אצל רוסיות זה רגל בקבר. אולגה, זה באמת בסדר, אין לי בעיה, אני יודעת טוב מאוד מה אני צריכה. תודה. תראי, איציקה מפסיק עם כל הבלגן. מפסיק עם מסיבות, מפסיק עם מסיבות באוטו דיזנגוף, עם האולי ובלי הציון ברוק, מפסיק להסתובב בסינדרלה ופרסומות של תחינות. את צריכה גבר טוב, גבר עם לב, גבר עם מרצדס, היא צריכה גבר עם מרצדס, אוליגרך, עם אשרי פלטיניום, שופך עלייך יעלומות ודרינקם, שוגר דאבה, צריכה שוגר דאבה. אולי, למה את מדברת דברים כאלה? כי את מדברת שטויות בטלוויזיה. בנות, בנות, די, אני באמת לא צריכה עזרה, אני מסתדרת בסדר. היא צודקת, דביי שקי. אה! לנשום לתוך כאב.